אוקיי, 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 אהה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 
צריך לעשות... אוקיי, זה ממש קשה. טרמפולינות לשלטון. מה זה? זה בן או בת? בת, אתה אידיוט. אחי, זה בן. אחי. זה בן. אתה באמת אידיוט. זה בן, אני רוצה לקחת את הבן הזה איתי. בוא, חביבי. אני לא יודע מה להגיד. או שהוא חוטף... בוא! הבן אדם הזה חוטף אישה וחושב שהוא חוטף גבר. מה לה, אתה יודע? או שזה בן, או שזאת סוזי. מי זאת סוזי? פיירוורקס. כזה... האישה הזאת חיה. בטח. טוב, לפחות הוא יודע שזה אישה. איפה סלנדרמן? הוא ביערות, לא? איזה רפנה לי שסלנדר לא מפחד ממך. מה, הכבשה הזאת? כן, גם אני הייתי מפחד. איז, אני מבקש. אחי... וכאן סלנדר... וככה נכנסים לעולם של סלנדרמן. נראה לי שזה... מישהו שהוא מכיר אותו. תקריב קורבן! תקריב קורבן! כן, הנה הקורבן! האישה זה הקורבן, זה לא מספיק, צריך להביא עוד. אוקיי, לא, אני לא כל כך אכפת, או עיקר העובדה שזה אישה. אני פשוט אתגלגל כל הדרך. אוקיי, כוח ההתגלגלות נגמר. אני רק אקח את הבחור הזה. אבל אתה אותי גם... זה לא יפריע לכם, אני רק לוקח אותו, חבר'ה. הוא לא רוצה לבוא? בוא כבר, יאללה. כדורגל! זה מיני גיים חדש, אתה לוקח את השעון שלך, מדביק את זה למישהו, ואז לוקח אותו למקומות נסתרים ביער. ושם יש סמלים ואתה מקריב אותו קורבן ללים. למשפלשים. מקריבים אותו לאלה... אנחנו מקריבים אותו לביל סייפר. מקריבים אותו קורבן לביל סייפר. אני פשוט ישאיר את הרוקד, תראה את התנועות שלו, וואו. הוא פשוט יודע לקרוא. אתה יודע מה בא לי לעשות לו? אתה מבשל את חברים שלי, תביא את המנגל. את המנגל, יאללה. נקריב את המנגל. החברים שלך עדיין דבוקים לשם. אני אקריב את המנגל. תרפא אותם, אדון העזים! אז אתה רואה פתח! תקרב קורבן! אני הקרבתי כבר אחד, עכשיו הבא! לא. תקשיב, זה ממש קשה לשלוט בקצה הזאת. אני מבקש תרנגולת! הם מדברים, בוא נפריע להם קצת. לא תרנגולת, שקשוקי. אז תרנגולת זה לא אחת הזאת שהולכת על ארבע ויש לו קרניים. זאת החיה מעופפת. תקריב קורבן, תקריב. גם הוא נשרף! תקריב קורבן! נקמה לחברים שלך, אה? אתה גורם, אתה אפילו גרמת לזה שהם, שהחברים שלך עלו אותם באש, מה זה? תפסתי אותו, אני תפס אותו מתחת. אחלה תחת יש לך בחור, אני חייב לומר. אספר לו את האמת. זה לא יהיה עוד הרבה זמן. לא.
על מה הם מוחים? הנה עוד צוזי. תיקח את השלט. אני לוקח אותה עם השלט, נקריב את השלט. No penis shapes food. וואו. רגע, איך קראת את זה לכל רוחות? עוד מישהו. אני מעדיף... אתה מעדיף? איך ידעת שזה מה שכתוב שם? אבל זה לא לא עשית, איך עשית את זה? אופה. אוקיי, זה באמת עבד. כי זה היה כתוב בכל שלטים. אה, באמת? אחי, מה לעשות את זה? אני על השדים עכשיו! אז גושית! אז גושית! בוא שאני שרפה או שאני חוצית, אני כבר לא יודע. אהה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 ה אני לא אמרתי לך שגרנדאפ מת ואז חזר לתחייה בתור לבן יותר כי זה אני מה? הגעתי לכאן, מה זה המקום הזה? לאט הזל? ולשב אוקיי, אני הצלחתי להפוך אותו לכדור לא, רק לכדור, בוא נהרוג אותו דרוס! אני חושב שזה הצורה השדית שלך מה לכאן? מה? מה לאט הזה? מה שקורה שאתה מתחבר עם הצד הרע? אוקיי, יש לזה, אני לא מבין מה הולך פה. אתה אוכל את זה באוויר או שאתה אוכל את זה? אני לא נוגע בכלום. ארוחת ערב! מה לעשות זה? שדים האלה... הופה, פה אני רוצה לעצור, זו התחנה. הכל בסדר, אנשים. הכל בסדר. תשמע, הבן אדם שלי נהרס, אתה יכול לטפל בו, אני לא יכול לעוף איתו. אני לא יכול לעוף איתו שהוא בסך הכל, מה רציתי? שהוא היה עוף שהוא. היה שם עוד מסל של אז, ייי. אני לוקח כפרס את המיכל, טוב תטפל בבן אדם, בסדר? אבל שתעוף עם המיכל הזה. אני אסוף אותו, לעוף איתו. תקרוא לו להסתובב באוויר למיכל הזה. אוקיי. הוא אדום שהוא... לא, זה לא אפשרי עם מיכלים. אבל היה כתוב שם גורט רייסי. טפלתי שוב את השלט. מייקל ביי. אחי, בוא נצא גם לבחוץ. אני פוצצתי את הבחוץ? אוקיי, אוקיי, מה אני אקח הפעם? למה לכל מקום יש פרסומת לדוריטוס במקום הזה? כן. זה שלי! יש! דוריטוס, דוריטוס. הסרטון הזה לא קשור לשום חברת דוריטוס כלשהי, אוקיי? אולי תיקח אותו בתור הבן אדם שלך. בן אדם, קח דוריטוס, זה יעזור לך. אוקיי. זה כואב לי. קרוב מספיק. בוא. אתה לא רצית... בוא נעו! עכשיו אני אטפל בך. בן אדם חדש! עובד! עד שאתה לא מטפל בבן אדם שלי, אנחנו לא נרד אותך למטה. מה זה למטה? עיקרים? חזרה לזה. כן, נראה לי שזה ירד למטה לבד, אני לא שולט בזה. יאר, הסלנדרמן! מה, יש עיר בחוץ! עיר, אני אומר לך. תראי, אתה יודע מה אתה עושה כרגע או שזה באמת רנדומלי? אחי, הידיים שלי למעלה. אנחנו מחוץ למפה. זה פאקינג רנדומה, אחי. אוקיי, יש לי רעב.
כן, שוב אין לנו ברירה, כי אם אתה עושה את זה מהמפה. סלואו מושן. אני עדיין לא נוגע בכלום. תקריב קורבן. אה, סופר חזר מולקה. תקריב קורבן. תישארי פה גברת. אה, לא, די, תעזבי אותי. יופי. זה הקורבן שנשאר שם לתמיד. אה, אוקיי. אני אטפל בו. אחי, אני יודע מה אנחנו צריכים לעשות. זוכר את המכונת המבטקים מחוץ לרחוב? תיקח אותם ותתחיל לעוף. כל המבטקים יהיו שלנו. היי, יש שם מטוס, תתפוס אותו. אני רוצה באמת. בוא נראה את הדפוס טיסה שלו. אהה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 ה אוקיי, בוא נצפה בו. נעשה לו מצפה. האמת אני די בטוח שאם שם הוא מלא קיצה אמיתית, זה באמת מה שהיה קורה לו. זה, אז היית מגלח. לא קיצה, ועז! טיפש! אוקיי, אז הגענו למעלה, אני רואה. אז אתה לא רואה טוב, אבל עדיין. הוא בצד השני, הוא בצד השני. מיכלנג'לו, תצייר לי כבשה. למה אתה עצוב? אתה רוצה להתאבד? אוקיי, אולי תלגל אותו קצת, תעזור. נו, אתה מרגיש... תפיל לנו את הפלפל עם ראש, אני אדרוק אותך. אתה מרגיש יותר טוב. כן, אני מרגיש יותר טוב, תודה על העזרה. אוקיי, נעזוב אותך קצת. טוב! אחי, זה כל כך לא רוצה. בוא נעשה סיבוב, לא! עברתי דרך ו... אוקיי. תישאר כאן, אל תתאבד, בסדר? תישאר עוד אחד. די. תעוד בכפתור. אוקיי, אני אחזור שוב לצהוב.